על בעיית מחסור המים העולמית שמעתם? בעקבות עלייה משמעותית באוכלוסייה וטיוס הולך וגובר, בעצם נוצר מצב של מחסור במקורות מים הראויים לשתייה. מצב זה הולך ומחמיר ככל שעובר הזמן. שלום, אני נועה רוזנבט, ובמחקר שלי אני עסקתי בהוצאה של חומרים אורגניים ממים. עכשיו, כשאנחנו שומעים חומרים אורגניים, ישר עולה לנו לראש, זה טבעי, זה אורגני, הכל טוב, זה בסדר, אבל לא, ממש לא. החומרים האורגניים האלה לא רק גורמים לטעם בריח שונה למים, אלא בעצם בתהליך טיור המים הם גורמים ליצירה של חומרים מסרטנים, שזה נורא מזיק לבריאות שלנו, ולכן יש חשיבות רבה להוצאה שלהם. בתעשיית הוצאת המזהמים מהמים, הסופח המוביל הוא הפחם הפעיל, אבל יש בו מספר בעיות, כמו סתימה מהירה וחוסר יכולת לעשות בו שימוש חוזר. לכן בעצם עלה הצורך של פיתוח אמצעים אלטרנטיביים, סופחים אלטרנטיביים, שזה בעצם סופחים שיכולים להחליף את הפחם הפעיל בתעשייה. הסופח האלטרנטיבי שאני השתמשתי בו הוא המרוכב פולימר חרסית, שהוא בעצם מורכב מחרסית שעלה יש פולימר, ובעצם המורכב הזה סופח עליו את המזהמים. במחקר שלי, אז בעצם מה שעשינו זה שהשווינו בין ספיחת החומרים האורגניים למרוכב לבין ספיחתם לפחם הפעיל. בתוצאות גילינו שהספיחה של החומרים האורגניים למרוכב הייתה יעילה יותר באופן משמעותי מאשר ספיחתם לפחם הפעיל. זה הראה לנו שהמרוכב יכול להוות סופח אלטרנטיבי מצוין לפחם הפעיל. תודה רבה.